פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת דברים שנת תשע"ט היא אחת השבתות שנקראות על שם ההפטרה. מעטות הן הפרשות שנקראות על שם ההפטרה. בסך הכל יש לנו בין 3 ל-4 פרשות כאלה. הראשונה, אם נלך לסדר של חודש תשרי, הראשונה זה שבת תשובה על שם שובה ישראל עד השם אלוקיך. השנייה היא שבת הגדול, אם זה על שם ההפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. השלישית היא השבת הזאת, נקראת שבת חזון על שם ההפטרה, שנקרא שבת חזון, נבואתו של הנביא ישעיהו בן אמוץ, חזון ישעיהו בן אמוץ. והרביעי, שבת הבאה, הראשונה מתוך שיבה דנחמתה, נקראת השבת בשם שבת נחמו, על שם נחמו נחמו יאמר אלוקיכם. ידוע לכולם שתמיד כאשר חל חג במהלך השבוע יש לו קשר לשבת שלפניו, הסוד שלו נמצא בשבת שלפניו, ורוב המפרשים מקשרים את פרשת השבוע לפסוק שאומר משה רבינו, איכה אשא לבדי תורככם מסעכם ורווחכם. כאשר ישנם הרבה אנשים שקוראים, מקהילות שקוראים את הפסוקים הללו בנגינה של איכה, אז אם ככה אומר מרורים חז"ל, 3 נתנבאו בלשון איכה, משה, ישעיה וירמיה. משה אמר איכה אשא לבדי תורככם ומסעכם ורווחכם, ישעיה אמר איכה הייתה לזונה, וירמיה אמר איכה ישבה בדד. כמובן על המדרש הזה דיברנו כבר, אבל אנחנו היינו רוצים היום לדבר על פסוק אחד מן ההפטרה ופסוק אחד מן הפרשה. הפסוק שנדבר עליו היום מן ההפטרה מופיע באמצע ההפטרה, אומר הנביא ישעיהו בן אמוץ, למה לי רוב זבחכם יאמר השם, שבעתי עולות אלים וחלב מרעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי, כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי. אומר הנביא, מי ביקש ממכם לרמוס את החצר שלי? התעוררתי בשנה שעברה, מה פירוש הדבר, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? מעולם לא רומסים דבר בידיים, רמיסת דבר נעשה ברגליים. אתה רומס עם רגליים, אתה רומס עם רגלי מכוניות, מה זה מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? לא עם הידיים רומסים, רומסים עם הרגליים. זו השאלה שכל אחד שקורא שואל את עצמו מה מונח כאן. כדי להבין את הדברים נעמוד בפתיחת הפרשה ונקשר אותה בסייעתא דשמיא אל העניין הזה. פרשת השבוע, פרשת דברים, מתחילים חומש חדש. נפתחת הפרשה במילים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, לבן וחצרות ודי זהב. רש"י הקדוש מביא את מאמר חז"ל שכל המקומות כאן שמשה רבינו מדבר עליהם, הכל הם דברי תוכחות. הוא מנה כאן משה רבינו כל המקומות שהכיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים. משה רבינו לא אמר את העבירה, הוא רק אמר את שם המקום, וזה לבד מזכיר להם. במדבר, אומר רש"י, הכוונה למה שהכיסו במדבר ואמרו מי ייתן מותנו במדבר. בערבה, חטאו בבעל פאור, בחטא השיטים בערבות מואב, מול סוף, על מה שהמרו בים סוף, בבואם לים סוף, שאמרו, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר. בין פרן ובין תופל ולבן,
אומר רש"י, אמר רבי יוחנן, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן, אלא יחיכן משה רבינו על הדברים שטפלו על המן שציבו היה לבן, ואמרו ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. ומה שכתוב בין פרן ובין תופל, פרן הוא המקום שמשם נשלחו המרגלים, אז הוא אומר מה שכתוב תופל ולבן שטפלו על המן שציבו היה לבן. השלב הבא זה חצרות. מה זה חצרות? מביא רש"י שתי דעות, דעה אחת משם נשלחו המרגלים, דבר שני אומר רש"י, שם מרים הנביאה דיברה לשון הרע על משה רבנו. בספר שנקרא רבי יוסף בכור שור, אחד מגדולי רבותינו, הוא כותב שצריך להצמיד את לבן וחצרות. אומרת התורה בין פרן תופל לבן וחצרות, אז הוא כותב לבן קשור לחצרות. למה? כי החצרות זה המקום שבו דיברה מרים הנביאה כנגד משה רבינו, ויות והיא דיברה כנגד משה רבינו, מה קרה לה מיד? היא הייתה מצורעת כמו שלג. היות והיא הייתה מצורעת כמו שלג, אומר רבי יוסף בכור שור, בין פרן, תופל ולבן וחצרות. לבן קרה בחצרות שמרים הנביאה דיברה במשה רבינו, והפכה להיות מצורעת כשלג. טוב, עד כאן הדברים. מה זה די זהב? הוכיחן על העגל שעשו בשביל רוב זהב שהיה להם, שנאמר בכסף הרביתי להם וזהב עשו לבעל. יוצא שהמקום האחרון שמשה מונה משה רבינו על עבירות הוא נקרא בשם די זהב, למרות שבמניין העבירות הוא בכלל לא מן האחרונים, אדרבה, הוא מן הראשונים. כידוע לכולם, אחרי ים סוף עברו את ים סוף, הלכו בדרך, ומיד אחרי קבלת התורה עם ישראל עשה עגל. אז איך אתה קורא לזה דווקא די זהב נמצא בסוף? אז יש על זה הרבה תשובות. בספר, אחד הספרים שמפרשים את העניין של די זהב, ראיתי רעיון מאוד מאוד יפה, למה כתבו את די זהב בסוף. הוא אומר רעיון נשגב. הוא אומר שאיות וקורח דיבר כנגד מוישה רבינו והעמיד את כל עם ישראל כנגד מוישה רבינו, זה היה בחצרות, זה העצים עוד יותר את חטא העגל. למה העצים עוד יותר את חטא העגל? מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שאהרון ניסה ללמד עליהם זכות, כפי שמדבר הרמב"ן בהרחבה גדולה בפרשת כי תשא, הוא ניסה משה אהרון ללמד עליהם זכות ואמר למוישה רבינו, מה אתה רוצה? הם ראו את המיטה שלך פורחת באוויר ואמרו, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. לא שהם חיפשו עבודה זרה, חס וחלילה, הם לא חיפשו עבודה זרה, הם היו בחוסר אונים. הם ראו שאתה לא מגיע, והיות ואתה לא מגיע הם חיפשו מישהו שיורה להם את הדרך, לכן עשו עגל. הראיה שהם לא חיפשו עבודה זרה, כשאתה חזרת וירדת, מה הם עשו? הם עשו משהו? הם המשיכו הלאה לרקוד מסביב לעגל? עזבו את העגל, תפסת את העגל, תחנת אותו, פיזרת אותו על פני המים ונגמר הסיפור. אם אתה חושב שבאמת זה היה עבודה זרה כזה מרכזית, אז מישהו היה אומר, אל תשבור את זה, אני צריך את זה לעבודה זרה. הראיה שזה לא עבודה זרה, נתנו לך לשבור את זה. אם נתנו לך לשבור, סימן שזה לא עבדו עבודה זרה, רק הם חיפשו משהו במקום משה רבינו, חיפשו דמות מקשרת או משהו כזה, ולכן הם עשו דווקא עגל, כי הם ראו שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני ואחד מהרגליים של הכיסא בדמות של שור. אז לכן הם עשו את זה בצורה הזאת. אהרון ניסה ללמד סנגוריה. אז מה הוא בעצם רצה לומר? שגם מה שעשו את העגל, העגל הזה לא היה חס וחלילה בכוונה שעשו עבודה זרה, הם חיפשו משהו במקום משה רבינו. אומרים רבותינו יסוד נפלא שהטענה הזאת הייתה, איך אומרים, עוברת, הייתה מתקבלת כדברי סנגוריה. איפה זה התפוצץ? ברגע שבאו ודיברו על מוישה רבינו בחצרות, בא קורח ואמר שלא צריך את מוישה רבינו. למה לא צריך את מוישה רבינו? בגלל שכל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, מי צריך את מוישה רבינו? באותו רגע שאתה מודיע שאתה לא צריך את מוישה רבינו, אז למה עשית עגל? אם אתה אומר שעשית את העגל כי לא היה לך מוישה רבינו, אז יש לך אליבי, לא היה מוישה רבינו, עשיתי עגל. אבל אם אתה בא עכשיו וטוען, אני לא צריך את מוישה רבינו, למה לא צריך את מוישה רבינו? כיוון שיש כאן כל העדה כולם קדושים. אם אתה לא צריך את מוישה רבינו, אז למה עשית עגל? פירוש הדבר שאחרי חצרות, אחרי מחלוקת של קורח, התעורר מחדש עדי זהב. עדי זהב בא מחדש למור, למה עשיתם עגל? לכן די זהב מופיע האחרון. בגמרא במסכת ברכות בדף למד בית, שואלים חז"ל, מהי ודי זהב? מה זה די זהב? אמרי דבר רבי ינאי,
כך אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בשביל כסף וזהב שהשפעת להם לישראל, עד שאמרו די, הוא גרם שיעשו את העגל. היות ואתה השפעת להם כסף וזהב, והמצרים נתנו להם מה שנקרא בשפע, היות והמצרים נתנו להם בשפע, זה הסיבה שהם עשו את העגל. הגמרא בבכורות אומרת שאין לך אחד מישראל שלא יצא ממצרים עם 90 חמורים, פחות מ-90 חמורים לובים. היו כאלה שהיו עוד יותר, אבל אין לך אחד שיצא פחות מ-90 חמורים לובים. נו, כל כך הרבה כסף וזהב, מה אתה מתפלא שהם עשו עגל? אומר הספר עיון יעקב, בעין יעקב, רעיון מאוד יפה. מי בא לממרא? אמרי דבר רב ינאי, רב ינאי אמר את זה. אומר הספר עיון יעקב, אותו רב ינאי אומר בגמרא במסכת ברכות, שאמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, דברנה באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. אומרת הגמרא, אין נא אלא לשון בקשה, בבקשה תבקש מהם. למה? כדי שלא יאמר אותו צדיק, ועבדום ועינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו בחוש גדול לא קיים בהם. אז לכן תעשה טובה, תבקש שיקחו. מי בא לממרא שם בגמרא בברכות? אומר רב ינאי. רב ינאי הוא זה שאומר, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר נא באוזני העם, בבקשה תתחנן אליהם שיקחו כלי כסף וכלי זהב ושמלות. הם התחננו לקחת כלי כסף וכלי זהב ושמלות, אחרי שהם התחננו לקחת את זה, הוא אומר, מה אתה מתפלא שהם עשו את העגל? אתה התחננת, ריבונו של עולם, הם לקחו, יש לו מנה רוצה 200, ואתה גרמת לזה שהם עשו את העגל. יוצא שאותו בעל ממרא שאומר, שהתורה אומרת, בבקשה ממך, דבר נא באוזני העם, וישאלו את מטרעו וישאל מטרעותה, אותו בעל ממרא נמצא ברבי ינאי שאומר, מה זה ודי זהב? אומר, די זהב זה בגלל שהזהב והכסף שהשפיע עליהם, זה מה שגרם לכך שהם עשו את העגל. בספר אוזניים לתורה, הוא מביא רעיון מאוד יפה על פי הגמרא במסכת ברכות בדף ת'. הגמרא אומרת שמה, כתוב בפסוק, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום. אומרים חז"ל, וישילום בעל כורחם. אחד אמר בעל כורחם די ישראל, ואחד אמר בעל כורחם די מצרים. אחד אמר המצרים לא רצו, לא הייתה להם ברירה, הם השילו. אחד אומר בעל כורחם די ישראל, ישראל לא רצו, הכריחו אותם. שואלת הגמרא, הכריחו אותם? מי, איפה לא שמענו דבר כזה שמישהו מכריחים אותו לקחת כסף? כסף זה דבר שאתה מכריח אחרים לתת לך. לא שמענו שמכריחים מישהו לתת לו והוא לא לוקח. אומרת הגמרא, מיתם הבעל כוחו די ישראל משום מסוי. הם לא רצו לסחוב. די, יש להם 90 חמורים לובים, די, מספיק. יש כאלה שרוצים לומר, הם אמרו, מה צריכים לסחוב? הרי בן כה נקבל את זה בביזת הים. אז שהים עד אז הם יסחבו את זה, אנחנו בביזת הים. למה נצטרך לסחוב את זה מפה עד שאנחנו יוצאים ממצרים? שהם יסחבו, שם ניקח את זה. טוב. אומר הספר אוזניים לתורה בדרך דרוש, אבל יפה מאוד. יש מושג כזה בחז"ל, שאי הוא לא חזיה, מזל לחזיה. שמעתם פעם דבר כזה? הוא עצמו לא חש, אבל המזל שלו אומר, אנשים אומרים לפעמים דברים שקורים בהמשך, אומר, איך יצא לו כזה משפט מהפה, הוא אפילו, ואתה רואה שאחרי זה מתממש, זה היסוד. הוא אומר, מה שכתוב כאן, המצרים הכריחו את היהודים לקחת את המתנות. הוא אומר, למה? כי השר של מצרים ראה שמה שנותנים להם מתנות, מה יהיה? מהנתינה הזאת של המתנות יהיה עגל. אז הוא אומר, חד אמר וישילום בעל כוחם במצרים, המצרים דחפו להם בכוח. למה? כי הם רצו שיעשה מזה עגל. וחד אמר בעל כוחם של ישראל, הם לא רצו לסחוב. למה? כי המזל שלהם ראה שמהכסף הזה יצא בסוף עגל. אז הוא אומר, חד אמר בעל כוחם במצרים, וחד אמר בעל כוחם די ישראל. כל אחד לא רצה לקחת. המזל של עם ישראל אמר, אל תיקחו יותר מדי, כי מזה יעשה עגל. והשר של מצרים אמר, תיקחו יותר. למה תיקחו יותר? דווקא כדי שיעשו את העגל. ככה אומר הספר אוזניים לתורה, רעיון נפלא. אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד מכאן יסוד נפלא, ונתחיל בשאלה ששואלים רבותינו הראשונים, האחרונים, למה העניין של חטא העגל נאמר אחרון? בספר של רבי יהודה החסיד, הוא אומר שחטא העגל ודי זהב נמצא אחרון בגלל שאבון זה של חטא העגל נמצא בכל דור ודור. אבון של חטא העגל לא נגמר, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף קד, אין לך פורענות, פורענות שבאה לעולם שאין בה אחד מ-24 באחרי הליטרה של עגל ראשון. שנאמר, אומרת הגמרא, הוא ביום פוקדי
ופגדתי עליהם חטאתם. פירוש הדבר שחטא העגל מלווה אותנו עד עצם היום הזה, והיות והוא מלווה אותנו עד עצם היום הזה, לכן הוא מוזכר אחרון. בספר אמרי שמאי של רב שמאי גינזבורג, הוא כותב פשוט מאוד, כי הרי במעמד הר סיני פסק עונש המוות מעם ישראל. אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, אז פסק עונש המוות. אם פסק עונש המוות, אז אין יותר עונש מוות, עם ישראל חי לעולם. אבל היות וחטא העגל חזר בחזרה עונש המוות, שנאמר, כתוב בפסוק, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, עכשיו אחרי החטא הזה, כאדם תמותון, אתם תמותו כאחד האדם. אם חזר עונש המוות, עונש המוות מתי יסתיים? כשיבוא משיח צדקנו. אז אומר לכן, די זהב חטא העגל, הוא מופיע אחרון ברשימה. למה הוא מופיע אחרון ברשימה? כי זה ילווה אותנו עד המוות, עד ביאת המשיח, זה ילווה אותנו. ככה אומר הספר אמרי שמאי. בספר פענח רזה, הוא כותב פירוש, למה זה מופיע די זהב אחרון? כי העבירה הזאת היא יתרה וגדולה על כל הרעות שעשו. אז מעין מה שנאמר אחרון אחרון חביב, אחרון אחרון הכי קשה זה חטא העגל. והחטא העגל הוא גדול מכל הרעות שנעשו עד עכשיו. בא פענח רזה בפירושו השני ואומר כך, די זהב, ייתרתם זהב בעגל ויתרתם זהב בכפורת, יבוא זה ויחפר על זה. אומר הספר פענח רזה פירוש נוסף, די זהב, הזהב של העגל שעשו ממנו עגל, אחרי זה אמר הקדוש ברוך הוא לקחת זהב ולעשות ממנו משכן, יבוא הזהב של המשכן ויחפר על הזהב של העגל. אלה הדברים שמביא הפענח רזה. מקור הדברים כאמור בדברי מדרש, בסוף חומש שמות אומר המדרש, למה הקדוש ברוך הוא נתן את התרומה הראשונה בשם זהב, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, יבוא זהב ויחפר על הזהב, יבוא זהב של המשכן ויחפר על הזהב של העגל. כמובן צריך לדעת את השאלה, הרי אין קטגור נעשה סנגור, אז כבר מדברים על זה חז"ל במדרש בפרשת אמור, מדרש תנחומה, אומרים חז"ל, יש דבר שנקרא בלשון הנביא הושע, ברעתם יסמכו מלך. השאלה איפה נאמר אין קטגור נעשה סנגור, ואיפה נאמר ברעתם יסמכו מלך, אני אומר תשובה מלמעלה רק. במקום שהוא לפני ולפנים, שם אין קטגור נעשה סנגור. אסור לי כהן גדול להיכנס לקודש הקודשים עם בגדי זהב. למה? כי אין קטגור נעשה סנגור. אסור לו להיכנס לפני ולפנים עם השמות של השבטים, כיוון שהם מכרו את יוסף. אסור לתקוע בשופר של פרה, למה? כי אומרת הגמרא, כי שופר של פרה, תקיעת השופר כלפני ולפנים דמו. בלפני ולפנים לא מכניסים זהב, אבל בחוץ אתה כן הולך בזהב. פירוש הדבר שרק בלפני ולפנים, בחוץ אדרבה, ברעתם, במה שעשו את החטא, יסמכו את המלך. ודיברנו על זה פעם בשיעור, שלכן על פי רבינו בכי אנחנו לוקחים את רוג בחג הסופות לחפר על מה? על חטאו של אבינו הראשון. איך אתה יכול, למאן דאמר שזה היה אתרוג, איך אתה מביא אתרוג לחפר על אתרוג? מה התשובה? ברעתם יסמכו מלך, זה מה שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא אומר לנו הספר פענח רזה, בא זהב שבמשכן וכיפר על הזהב של העגל, אלה דברי מדרש. בא רבי יוסף בכור שור ואומר שלכן כתוב ודי זהב. מה זה די זהב? שברגע שהביאו תרומות למלאכת המשכן, אמר משה רבינו לא להביא יותר תרומות. למה לא להביא יותר תרומות? ועל המלאכה הייתה דיים והותר. דיים זה הכוונה לדי זהב. די זהב הכוונה לדיים והותר. אלה הדברים שאומר הספר רבי יוסף בכור שור. מקורם של הדברים, גם של רבי יוסף בכור שור וגם של הפענח רזה, זה תרגום יונתן בן עוזיאל ותרגום ירושלמי בפרשת השבוע. נאמר אותם בתרגום ללשון הקודש. די זהב, הכוונה למשכן, לא די זהב לחטא העגל, אומר התרגום הכוונה למשכן. למה? שהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את עם ישראל, שהרי אמר למשה רבינו, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. ומשה רבינו לולא זכות אבות, זכות הצדיקים, עם ישראל לא היה ניצל, שהרי משה רבינו מה הזכיר? זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, הזכיר את זה. והמשכן, אומר התרגום, היה מחופה בזהב מזוקק, ועל ידי זה חיפר על אבון העגל. זה היה מחופה על המשכן בזהב מזוקק, זה הכפרה. יוצא מכאן שמה?
שהכפרה על חטא העגל היה הזהב שבמשכן. איך זה מחבר? איך מחבר העניין הזה של הזהב? אומרים חז"ל בשמות רבה פרשה למדיות א', אומר רבי שמעון בן לקיש, לא היה העולם ראוי להשתמש בזהב. זהב זה לא דבר שנועד, אין צורך בזהב בעולם, אין צורך. ישנם מתכות שאתה צריך אותם, ישנם מתכות שאתה לא צריך אותם, אין צורך בזהב. הזהב אין לו שום מטרה חוץ מתכשיטים, אין לו שום מטרה. פעם היה שימוש בשיניים תותבות, אבל באופן עקרוני אין לזה שימוש. למה נועד הזהב? אומר המדרש, רק בשביל המשכן והמקדש. מאיפה לוקחים את זה? כי התורה בפרשת בראשית כותבת על ארבעה נהרות שיוצאים מעדן, כתוב ומשם ייפרד והיה לארבעה ראשים, שם האחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב. וזהב הארץ ההיא, טוב. שם הבדולח ואבן השוהם. הזהב הזה היה טוב. אומרים חז"ל במדרש, טוב זה בית המקדש. מאיפה אנחנו יודעים? נקרא בעזרת השם שבוע הבא פרשת ואתחנן, ההר הטוב הזה והלבנון. אומרים חז"ל במדרש, הזהב הוא היה טוב, ונאמר על בית המקדש מה נאמר, ההר הטוב הזה והלבנון. אם נאמר ההר הטוב הזה והלבנון, כל הטוב הזה של זהב הארץ ההיא טוב, לא נברא אלא בשביל בית המקדש, לעשות את כל מה שצריך. כולנו מכירים אשר רבי עקיבא הבטיח לאשתו רחל, שבעזרת השם אם הוא יתעשר, מה הוא יעשה לה? ירושלים של זהב. ירושלים של זהב זה לא סתם כינוי לתכשיט שנקרא ירושלים של זהב, אלא עומק שבזה, כל ירושלים, כל הזהב שנוצר הוא עבור ירושלים, בשביל זה הוא נוצר. למה? כי בעזרת השם במהרה ייבנה בית המקדש, ונראה כמה זהב יש בתוך בית המקדש הזה. לכן העיקר של ירושלים הוא עבור זהב. לאחר ההקדמה הזאת אנחנו רוצים לקרוא שתי שורות, שלוש שורות, בדברי הגאון מווילנה, באדרת אליהו, בתחילת הפרשה שלנו, על המילה ודי זהב. לא את כולו נסביר היום, אין לנו את הזמן, כי אנחנו רוצים לעסוק בנקודה אחת, אבל מה שנקרא לפתוח עם זה. אומר הגאון מווילנה, נקרא את הדברים שלו. ודי זהב הוא סוד כוח. די זהב זה סוד הכוח. כשאתה קורא את זה בהתחלה, נראה לך שכוח, בגלל שיש לו מנה, אדם שבא למאה, הוא בעל הדעה, אתה מבין, זהב זה כוח, אבל זה לא בשביל הגאון מווילנה, בעל המאה הוא בעל הדעה. ודי זהב הוא סוד כוח, וזה מה שאמרו חז"ל, כל העונה אמן יש מרבה בכל כוחו, מקראים לו גזר דין של 70 שנה. נו, אז אתה מבין שכאן כוונה כוח, זה לא הכוונה לכוח של ממון, אלא כוונה לכל מי שאומר, אמן יש מרבה בכל כוחו, מקראים לו גזר דין של 70 שנה. כי שם יש כוח, אומר הגאון מווילנה, שם, בתוך האומן יש מירה בו יש כוח. ואיתה בזוהר, ימינך השם נעדרי בכוח, ימינך השם תרעץ אויב, מופיע שם פעמיים ימין, ימינך השם נעדרי בכוח, ימינך השם תרעץ אויב, ומה זה שני הדברים האלה, ימינך השם נעדרי בכוח, ימינך השם תרעץ אויב? כי שם בית פעמים יד. בימינך השם נעדרי בכוח אחד, ימינך השני תירץ אויב, יש שם פעמיים יד, והם בית ידיים, וזהו די זהב. די זהב זה פעמיים יד. נו, איך די זהב פעמיים יד? אז בואו רק נסביר את הדברים. די, אם אתה מחליף את האותיות של די, אתה שם קודם כל את היוד, מה נהיה לך? יד, יפה מאוד. אם אתה לוקח את המילה זהב, ואתה מתרגם אותה למספרים, אז כמה יש לך? זין שבע, ה' חמש 12, ועוד 14. כמה זה 14? יד. אומר הגאון מווילנה, די זהב פעמיים יד. וזה פירוש הדבר, די זהב פעמיים יד. נו, נפלא ביותר. אחרי שיש לך כאן פעמיים יד, אפשר עכשיו להתחיל לפתוח את השיעור. מה? נכון, יש שם 28, בהחלט, נכון, עד לעולם ולעומר מיה 28, כן, נכון מאוד, אבל אני לא הולך עכשיו לעסוק באומן ישמרה בו, כי אני רוצה לעסוק בשני הידיים שמופיע בגאון מווילנה על די זהב. רבותיי, כדי להתחיל את הדברים, בואו נפתח בסייעתא דשמיא, נתחיל ונבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת, מה שלא נספיק היום, אולי בשבוע הבא, אם לא, אז פעם אחרת.
כדי להסביר קטע גמרא במסכת מנחות בדף נ"ג עמוד ב', היינו רוצים להקדים הקדמה. ההקדמה הזאת לקוחה מתוך מדרש ילקוט שמעוני, מדרש שוחר טוב בתהילים, על מזמור קל"ז על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. שואלים חז"ל את השאלה הידועה, מה זה על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו? היה צריך לומר, שם ישבנו ובכינו. מה זה גם ישבנו, שם ישבנו גם בכינו? אומרים חז"ל, צריך לדעת שירמיהו הנביא, שכל הזמן התנבא איכה ישבה בדד העיר הבתי עם, בשעה שנחרב בית המקדש, הוא לא היה בירושלים. הוא הלך לענתות כדי לקנות שם חלקת אדמה מחנמאל בן שלום, והוא לא היה בירושלים בשעת החורבן. כשהוא חזר בחזרה וכבר אחזה אש בבית המקדש, הוא כבר הגיע מאוחר מדי. ירושלים עלתה באש, ונבוזרדן בשליחותו של נבוכדנצר הוציא את עם ישראל לגלות. הוא כבר פגש אותם מחוץ לירושלים כשהם הולכים לגלות, וירמיהו הנביא הלך איתם, העמיסו עליהם על הגב חבילות, והם היו כולם הולכים כפופים, רחמנא ליצלן, תיאורים נוראים של חז"ל הקדושים על מה שנעשה בדרך לבבל. מרחק ההליכה מירושלים לבבל הוא 15 יום, כידוע לכולם שאנחנו מתחילים לומר ותן טל ומטר לברכה בזין מרחשוון עד שיחזרו האחרוני עולי הרגלים לבבל, והזמן שמתחילים לומר ותן טל ומטר לברכה זה 15 יום לאחר שמסתיימים הרגלים. ולכן זאת הסיבה שההליכה ארכה 15 יום עם חבילות על הכתפיים, כשנבוזרדן והחיילים שלו מזהירים את עם ישראל שאסור להם בשום פנים ואופן לאפשר ליהודים לבכות תוך כדי הליכתם. אסור להם להוריד דמעה ואסור להם לבכות. כל מי שיבכה או יוריד דמעה על כך שהוא יוצא לגלות יקבל מכות נמרצות, והם אמרו וביצעו. בדרך כלל שבן אדם נמשה בשעת צרה, אז הוא, כשהוא בוכה קצת קל לו יותר, יותר קל לו, יש לו יותר רווחה, הוא בוכה, מוריד דמעות. זה מקל מאוד על אדם שנמצא בלחץ, זה מקל מאוד, קצת דמעות מורידים אותך מהלחץ. טוב, בקיצור, עם ישראל הולכים בדרך, ועם ישראל רוצים לבכות ולא בוכה. כל מי שבוכה, נבוזרדן וחייליו, מכים אותו מכות נמרצות, וכשזה לא עזר, הם גם כרתו איברים. רחמון לליצן, הורידו ידיים, הורידו רגליים, אלוקים יצילנו. וירמיהו היה מתכופף, אומרים חז"ל במדרש, מרים את הידיים ואת הרגליים, היה מנשק אותם, והיה בוכה עם עם ישראל ביחד. דברים נוראים שכתוב בחז"ל במדרשים. הגיע איתם עד נהרות בבל, ושהגיעו לנהרות בבל, ודרך אגב, למה הוא לא נתן להם לבכות? אומרים חז"ל במדרש, אמר לו נבוכדנצר לנבוזרדן, אלוהיהם של אלו אינו עומד בדמעות. הקדוש ברוך הוא שהוא רואה דמעות, הוא לא עומד בזה. הראיה, מה שהגמרא אומרת לנו במסכת ברכות, גם אם שערי תפילה ננעלו, אומרת הגמרא, שערי דמעה לא ננעלו. השערי דמעה לא ננעלו, השאלה היא, אם שערי דמעה לא ננעלו, למה צריך שערים? אבל בכל אופן, נשאיר את זה למועד אחר. שערי דמעה לא ננעלו. כתוב לנו כאן בחז"ל, שאמר לו נבוכדנצר לנבוזרדן, אל תיתן להם לבכות. למה? כי אם אתה תיתן להם לבכות, אתה יודע מה תהיה התוצאה? הקדוש ברוך הוא ירחם עליהם ויחזיר אותם בחזרה לירושלים, אל תתן להם. ולכן כל הדרך הוא שמר שהם לא יבכו. הגיעו לנהרות בבל, אמר בבקשה עכשיו תבכו כמה שאתם רוצים, עכשיו שאתם כבר בבבל תבכו. זהו שאומר דוד המלך בתהילים מזמור קל"ז, שעם ישראל על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו. שואלים חז"ל, למה נאמר שם ישבנו גם בכינו? היה צריך לומר שם ישבנו ובכינו. אומר המדרש, לאחר שעם ישראל גמר לבכות, לא כתוב אם זה היה יום או יומיים או שלושה או שבוע, לא כתוב, התייבש להם כבר הדמעות, כמה אתה יכול לבכות? כמה? בחו, נגמר. אחרי שירמיהו ראה שכולם כבר נרגעו, אמר להם ירמיהו, שלום אחים יקרים, אני עוזב לירושלים, אני נוסע לירושלים. נשארו שם
שארית הפלטה, הזקנים שם, החולים שם, מישהו צריך לטפל בהם. אני חוזר בחזרה לבבל, למבבל לירושלים. עלה לירושלים 15 יום בדרך חזור, הוא מגיע למקום המקדש ויושב על הרצפה לקונן על חורבן בית המקדש. הוא בוכה בדמעות שליש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ירמיהו, אתה לא יודע לבכות. לך תקרא לאבות הקדושים, למשה רבינו, הם יודעים לבכות. טוב, כך מופיע במדרש באיכו בפסיכה כ"ד. אומר לו הקדוש ברוך הוא לירמיהו, לך תקרא לאברהם, יצחק ויעקב ומשה מקבריהם, שהם יודעים לבכות. אומר לפונוב, ריבונו של עולם, אינני יודע איכן משה קבור. לא יודע, האבות הקדושים מערת המכפלה, אני יודע. משה רבנו, אני לא יודע, לא ידע איש את קבורתו עד עצם היום הזה, איפה אני אלך לצעוק? לא יודע. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לך עמוד על שפת הירדן, וערם את קולך וקרא ברנמם בן אמרם, עמוד וראה צונך שבלעום אויבים. אתה תלך לירדן, איפה בירדן? תלך לגשר בנות יעקב, תצעק שמה, משה משה, בן אמרם בן אמרם, והוא יבוא. מיד הולך ירמיהו הנביא למערת המכפלה. ירמיהו הנביא הולך למערת המכפלה ואומר לאבות העולם, עמדו שהגיע הזמן שאתם מתבקשים לפני הקדוש ברוך הוא. קומו, אומר, אתם מתבקשים לבוא לפני הקדוש ברוך הוא. אומרו לו יברום, יצחוק וינקוי. אומרים לו אבות הקדושים, ירמיהו, למה? אומר להם, אינני יודע, אני לא יודע. מה זה, הוא לא יודע? הקדוש ברוך הוא אמר לו, נחרב הבית, תקרא להם שיבכו. ולמה אומרו לו, למה אומר להם כך? למה הוא אמר ככה שהוא לא יודע? אומר המדרש, לפי שהיה מתיירא שלא יאמרו בימיך הייתה לבנינו זאת, יגידו לירמיהו, מה בזמן שלך נחרב בית המקדש, לא יכלת לעורר רחמים על עם ישראל, ולכן הוא פחד מהתוכחה הזאת, לכן הוא אמר הוא לא יודע. הניחן ירמיהו, ירמיהו עוזב את מערת המכפלה והולך לירדן. הוא מגיע לירדן ואומר, בן אמרם, בן אמרם, עמוד, הגיע הזמן שאתה מבוקש לפני הקדוש ברוך הוא. בן אמרם, קום, הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. הוא אמר לו, מוישה, הוא שאל אותו, ירמיהו, מה יום מיומיים? מה קרה? פתאום הוא קורא לי עכשיו שאני מבוקש לפני הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לו, ירמיהו, איני יודע, אני לא יודע למה. הקדוש ברוך הוא אמר לי, קרוא לך, תבוא. מה עשה מוישה? הולך מוישה אצל מלאכי השורס, שהיה מכיר אותה משעת מתן תורה. הוא לא הלך למלאכי השרת הרגילים, הוא הלך לאלה שהוא מכיר אותם ממתן תורה, כך אומר המדרש, כנראה אלה שהוא ניהל איתם ויכוחים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. כתוב בחז"ל שכל אחד נתן לו מתנות, אפילו מלאך המוות נעשה לו אוהב. אז אלה המלאכים האלו, הלך אליהם. אומרו לו, אמר להם מוישה רבינו, למה, מה קרה? משרתי עליון, כלום אתם יודעים מפני מה אני מתבקש לפני הקדוש ברוך הוא? רבו יצא, תראו, מוישה רבינו מפחד לבוא לפני הקדוש ברוך הוא. מי יודע על מה קוראים לו עוד פעם? תבוא, תשמע, מה אתה מפחד? מוישה רבינו, יש לו פחד. מוישה רבינו פחד, אומר, למה, מה קוראים לי? על מה ולמה? אומרו לו, בן אמרום, אי אתה יודע שבית המקדש חרב וישראל גלו? והיה מוישה רבינו צועק ובוכה עד שהגיע לאבות העולם, מיד אף הם קרו בגדיהם והניחו ידיהם על ראשיהם והיו צועקים ובוכים עד שערי בית המקדוש. כל האבות כולם הרימו את הידיים על הראש, קרו את הבגדים שלהם ובאו לתוך בית המקדוש. בחז"ל שם במדרש כתוב שמי שבכה יותר מכולם היה אברום אבינו. אומר רב שמואל בר נחמן, בשור שחורה ביסמיקדוש בא אברום אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, בוכה וממרט זקנו ותולה שערות ראשו ומכה את פניו וקורע את בגדיו ואפר על ראשו, והיה מהלך בבית המקדש וסופד וצועק. אני חושב שאברום אבינו יותר מכולם בגלל סיבה אחת, כי הבית הראשון כידוע לכולם היה כנגד אברום אבינו. שלושה בתי מקדשות, אומרת הגמרא, הבית הראשון נקרא בשם הר, שנאמר בהר השם יראה על שם אברום אבינו. הבית השני נקרא שדה על שם יצחוק אבינו, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. והבית השלישי על שם יעקב אבינו, שנאמר אין זה כי אם בית אלוקים. אז הבית הראשון שנחרב
מי שיצא ראשון לצעוק היה אברום אבינו. הוא קרא את בגדיו, ממרץ זקנו, תולה שערותיו, מכה את פניו, אפר על ראשו. מצאנו אצל אברום אבינו יותר מכולם. רבותיי, כל זה הקדמה לגמרא במסכת מנוחת בדף נ"ג עמוד ב'. אומר רבי יצחוק, בשעה שחור הביס המקדוש, בשעה שנחרב בית המקדש, מצאו הקדוש ברוך הוא לאברהם שהיה עומד בבית המקדש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה לידידי בביסי? מה מחפש פה החבר שלי? אומר לו אברום אבינו, על איסקי בוני באתי, באתי לשאול על הילדים שלי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בניך חטאו וגלו. מה אתה שואל על הילדים שלך? עשו עבירות, שלחתי אותם לגלות. אומר לו אברום אבינו, שמא בשוגג חטאו, אולי החטא הזה היה חטא בשוגג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עשותה מזימתה, עשו את זה במזיד. אומר לו, שמא מיעוטם חטאו, אולי רק חלק מהם חטא, לא כולם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, הרבים, הרוב חטאו. אומר לו אברום אבינו, היה לך לזכור ברית מילה? למה לא זכרת ברית מילה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשר קודש יעברו עליך. אומר רש"י, לא קיימו ברית מילה. כולנו יודעים שהם לא קיימו ברית מילה, מאיפה אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים את זה מאיפה? בגלל שכתוב בחז"ל, למה ירמיהו קונן במילה איכה? אומרים חז"ל, א', כי כפרו ביחידו של עולם, י' כי כפרו בעשרת הדיברות, ח' כי ביטלו ברית מילה. למה? כי המילה ניתנה ל-20 דורות, 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. אברהם הוא הראשון שקיים מצוות ברית מילה, וכפרו גם בחמישה חומשי תורה, לכן הוא פתר במילה איכה, והאיכה הזאת מסמלת 4 עבירות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, די, ביטלו מצוות ברית מילה, אין יותר. אומר לו אברום אבינו, שמא אם המתנת להם היו חוזרים בתשובה. אולי אם היית מחכה עוד קצת, אז עם ישראל היה חוזר בתשובה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי רעתי חייסת אלויזי, בחיים לא יחזרו בתשובה. למה? הם עשו עבירות בשמחה. אדם חוזר בתשובה כשהוא עושה עבירות וכואב לו על זה. כואב לו שהוא מחלל שבת, כואב לו שהוא מדבר לשון הרע, כואב לו שהוא רואה מערות אסורות, כואב לו שהוא לא מתפלל כמו שצריך. אבל אחד שעושה עבירות ואומר, איזה כיף היה, איזה היה שמחה, לעשות הסעות בשבת מרמת גן ותל אביב בשמחה, בחיים לא יחזור בתשובה. אין סיכוי. רעתי חייסת אלויזי. מי אומר את זה? רבנו עובדיה ספורנו, מרבותינו הראשונים כמלאכים, בפרשת קיטיסו. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ויער את העגל ואת המחולות, ויחר אף משה. שואל רבנו עובדיה ספורנו, מה קרה? אומר רבנו עובדיה ספורנו, כשראה אותם שמחים בקלקול שעשו, כעניין כי רעתי חייסת אלויזי, ובזה התקצף ונואש, שיוכל לתקון המעובד באופן שיחזרו לתמותם ויהיו ראויים לאותם לוחות. שם שבר משה רבינו את הלוחות. למה? רעתי חייסת אלויזי ריקודים? מה תגיד? אתה יכול להגיד שמשה רבינו ידמד עליהם סנגוריה. מה סנגוריה? אמרתי פעם שהעגל, מה זה? מטוס, למשל, למטוס ג'מבו. מטוס ג'מבו נוסע מארץ ישראל לניו יורק, פתאום רב הדיילים מכריז, סליחה, יש פה טייס במטוס? מה, כולם בלחץ, בדרך כלל אתה שומע אם יש רופא במטוס, אתה יודע שמישהו התחיל חרחר. אבל באופן עקרוני, שהם מחפשים טייס, אתה כולם נכנסים לחרחור. כולם ביחד אומרים, מה פתאום מחפשים טייס? וכולם בלחץ שואלים, מה קרה? אומר, תירגעו רגע, כמה דקות, יש פה טייס? אחרי שאומרים שאין טייס, אז הקלקר מודיע, אומר, בצער רב וביגון קודר, אני רוצה להודיע לכם שהטייס והטייס המשנה השיבו נשמתם ליוצרם, והם כרגע נמצאים בדרך לשמיים, הם קרובים יותר לשם מאשר לפה. מה קרה? שתו רעל, מישהו הרעיל אותם והם מתו. נו, יש פה מישהו יודע להטיס? נו, מה עושים עכשיו? רבותיי, זה היה מצב של עם ישראל בחטא העגל. אומנם לא היו בשמיים, היו על הארץ, אבל אין טייס, אין משה רבינו. אתה יכול להגיד טוב מאוד. אין טייס, היו בלחץ, בא אליהם מישהו, אמר, שמע, תן לי כמה קילו זהב, אני עושה רובוט טייס. אני ממכון ויצמן, אני יודע לעשות רובוט טייס. תן לי זהב, אני מייצר. הולך, בסדר גמור. אבל דבר אחד אתה לא יכול להסביר. מטוס כזה שאין לו טייסים, אף אחד לא רוקד בטיסה. אף אחד לא רוקד שאין טייס.
יש אנשים שהופכים את הכובע, אומרים צדקה תציל ממוות, מה שבטוח לחסות את הטיסה. אבל באופן עקרוני, ריקודים אין שמה. אין אחד שמתמסטל מתחיל לרקוד, רק אם אתה אומר שמה, הבחור בכלל הלך הקופסה. מה שנקרא, ריקודים לפני הסיום, ריקודי סיום. בסדר גמור, באופן עקרוני, מי רוקד? אם אתה רוקד בשעה שאתה עושה את העגל, אומר רבנו עובדיה ספורנו, אומר מה שרבנו אין סיכוי, לקח את הלוחות ושבר אותם. טוב, מיד אמר הניח אברום אבינו ידיו על ראשו וצעק ובכה. אומר אברום אבינו, שמא חס ושלום אין להם תקנה, אולי עם ישראל אין להם תקנה יותר. יצא בת קול ואמרה לו, זה כבר לא קדוש ברוך הוא, זה בת קול, זית רענן יפה פרי תואר קרא השם שמך. מה זה? מה הזית הזה אחיתו בסופו? אף ישראל אחיתן בסופן. אומר רבי יוחנן, למה נמשלו ישראל לזית? למה? לומר לך, מה הזית זה אינו מוציא שמנו אלא על ידי קטיטה, אף ישראל אינם חוזרים למוטב אלא על ידי איסורים. זית הוא לא נועד לאכילה. היום אוכלים את הזיתים, פעם אף אחד לא נגע בזיתים, מי אכל זיתים? זית מופיע בתורה רק עם שמן. שמן, ארץ זית שמן ודבש. למה? כי הזית נועד לשמן. היום לקחו את המאכל הזה והפכו אותו למאכל, זיתים שחורים, לבנים, למעלה, למטה, שמים על הפיצה, מתחת לפיצה, על הזה, מעדן זיתים, זיתים מיונז, הכל זיתים. מי אכל זיתים פעם? זיתים כתוב בגמרא, שמי שאוכל זיתים, מה קורה לו? משקח תלמודו. פעם ראיתי אחד במסעדה, הביאו לו ארגז זיתים, פיתיים זה חומוס בזיתים, אכל, אמרתו, אתה יודע, כתוב בגמרא, שמי שאוכל זיתים משקח תלמודו, אומר, זה אין לי דאגות, אין לי מה לשכוח. ברוך השם. נו, אז אחד, אמרתי לו את זה, אומר, אני גם אוכל הרבה זיתים, אבל אני שם שמן זית. אמרת לו, מה אתה אומר? למה? זאת אומרת, כתוב בגמרא שמי שאוכל שמן זית, זה מחזיר לו את הלימוד. אז הוא שם, על המקום שאלתי אותו על גמרא, הוא אמר, אני לא יודע. אמר, אתה רואה? זה זיתים. אתה רואה? אתה יודע את הגמרא, זה זיתים. הוא אומר, אני יודע, זה בשבס. אמרת לו, נכון, אבל מה כתוב? הוא אומר, אתה רואה? הזיתים משכחים, אבל השמן רק אומר לך איפה זה כתוב. לא. ברוך השם, יצאנו כאן איזון בין שמן לבין זיתים. אומרת הגמרא, זיתים אף אחד לא אוכל אותם. מה נועד הזיתים? שמן. לוקחים אותם, קודשים אותם. זה המהות של השמן. אומר רבי יוחנן, אומר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, אל תדאג, עם ישראל יש להם תכלית, עם ישראל יש להם סוף, לא תדאג. למה לא תדאג? כיוון שהם עם ישראל נמשלו לזית. מה זה זית? מה הזית? אומרים חז"ל. הזית הזה, קודשים אותו, מוציא שמן. אף ישראל קודשים אותם, מוציא שמן, כך מלמדים אותנו חז"ל. כך מלמדים אותנו חז"ל מה שנעשה כאן. רבותיי, אם ככה, עם ישראל כשיקטשו אותם יהיו בגלות, על ידי שיהיו בגלות, הם יחזרו למוטב. כך מלמדים אותנו רבותינו את דברי הגמרא. רבותיי, ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. רבותיי, לפני שניכנס לעומק, הסוגיה הזאת, הגמרא הזאת, היא מרב סניגרה. את הגמרא הזאת צריכים ללמוד, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הזמן ואת היכולות ללמוד את הגמרא הזאת קצת יותר לעומק, כי הגמרא הזאת לא מובנת מתחילתה ועד סופה. מה המסע ומתן של הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו סביב הדבר הזה? לא מבין, מה לידידי בביתי? אז מי אתה רוצה שיהיה בבית שלך? אויבים שלך? מה השאלה הזאת, מה לידידי בביתי? מה אברהם אבינו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא? אולי מעט, אולי עם רוב, אולי ככה, אולי ככה. מה אתה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא? מה תגיד לי? בסדום הוא גם עשה ככה. בסדום הוא עשה ככה לפני שהפכו את סדום. לפני שהפכו את סדום, אמר אברהם, אולי יש 50, אולי 40, אולי 30. זה לפני שהפכו. כאן נחרב בית המקדש. מה עכשיו אתה בא לשאול? שואלים מפרשים, מה, וכי חושת קודש ברוך הוא, דוד דינה בלודינה? לא הבנתי, מה אתה חושב שקודש ברוך הוא לא עשה נכון? מה השאלות האלה? טוב, רבותיי, אלה הדברים, כל דבר צריך ללמוד בפני עצמו, אבל לא נתעכב בזה. אלה הדברים נמצאים במסכת מנחות דף נון ג' עמוד ב'. במסכת מנחות בדף נון ג' עמוד א', מביאה הגמרא ממרה מאוד יפה. יבוא ידיד בן ידיד, ויבנה ידיד לידיד בחלקו של ידיד ויתכפרו בו ידידים. נפלא, חמש פעמים ידיד ופעם אחת ידידים. צריך לדעת שכל מילה כאן בגמרא זה רעיונות עמוקים מני ים ורחבים מני ארץ.
דברים נפלאים שרבותינו הראשונים והאחרונים מפרשי אגדות חז"ל עומדים על המאמר הזה. בעזרת השם המאמר הזה צריך לפתח אותו לחתיכות, כל אחד מהם שווה רעיון, אבל קודם נלמד את הגמרא כפשוטה. יבוא ידיד, זה שלמה המלך, שנאמר וישלח ביד נתן הנביא ויקרא שמו ידידיה. אז שלמה המלך נקרא בשם ידיד. בן ידיד זה אברהם אבינו. אברהם אבינו נקרא ידיד, פסוק בספר ירמיהו, מה לידידי בביתי. ויבנה ידיד זה בית המקדש, נכתיב מה ידידות משכנותיך. לידיד זה הקדוש ברוך הוא, דכתיב השיר ענה לידיד, פסוק בספר ישעיהו פרק ה. בחלקו של ידיד זה בנימין, שנאמר לבנימין אמר ידיד השם ישכון לבטח עליו. והתכפרו בו ידידים אלו ישראל, דכתיב נתתי את ידידות נפשי מכף אויביה. עד כאן דברי הגמרא, כאמור מנחות מ"ג עמוד א'. רבותיי, אני רוצה לשאול את הציבור היקר היושב כאן, מתי אתם מזכירים את המילה ידיד? כל בוקר. איפה? מה? מה? בכל בוקר? אני שואל, כל בוקר אמרו לי פה. ונתנו ידידים זמירות שירות ותשבחות. זהו, אחד. וידידים העברת לאשכנזים, וידידים עברו ים לספרדים. יש עוד? מה? ברית מילה, אשר קידש ידיד מבטן, אבל זה לא כל יום. איפה כל יום? זהו? מה שזוכרים? כל יום אתה אומר שלוש פעמים ביום. אוכלים זיתים פה כולם, צודקים? באמת אוכלים זיתים, אבל לא מאמין, התפללו ערבית לפני רבע שעה, לא? כבר אכלו זיתים, כל אחד יש בכיס כמה זיתים. ידידים העברת רק בבוקר, אבאלה, בערב אין ידידים העברת. רק בבוקר יש ידידים העברת. ידידים עברו ים. איפה יש ידידים, אין ידידים, לא מתפללים 18, לא מתפללים? 18, אין לכם? לפי המהירות של 18 כנראה אף אחד לא יודע מה הוא אומר. אלוקיי נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר ממה. מה אתם אומרים בסוף? עשה למען ימיניך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, עשה למען יחלצון. אומרים או לא אומרים? לא הספקתם לאכול זיתים ממהירים. נו, אז למה לא זוכים יחלצון ידידיך? יפה מאוד. אצל הספרדים אומרים גם כן פיוט לפני, בקורבנות של מנחה, למנצח, מה ידידות משכנותיך. אצל האשכנזים זה לא נמצא, אז אל תשאלו אותם. אצל הספרדים יש את זה בקורבנות, נפלא ביותר. ישנו פיוט שמחבר הספר, מחבר הפיוט הזה, קוראים לו רבי אליעזר הזיקרי, בא ספר חרדי מלפני 400 שנה. ידיד נפש אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אל מול הדריך, יערב לו ידידותיך מנופת צוב וכל טעם. יש כאלה שאומרים את זה כל בוקר בקורבנות, יש כאלה שאומרים את זה בקבלת שבת לפני קבלת שבת, יש כאלה שאומרים את זה בסעודה שלישית. כל אחד במנהגו, פיוט מאוד מרגש של רבי אליעזר הזיקרי, בעל ספר חרדים. ישנו פיוט שאומרים אותו הספרדים גם כן בשירת הבקשות, אבל אם אתם לא זוכרים מה אתם אומרים כל יום, אז איך תזכרו מה אומרים בבקשות? ידידי, השכחת חנותך בבן שדי, פיוט של רבי יהודה הלוי. היהודים אבל. בסדר גמור. בכל אופן אמרתי בשירת הבקשות אומרים את זה. הוא אומר שפולנים מרוקאים יסדו את זה. טוב, רבותיי, אני רוצה קצת לדבר על הידיד הזה, והידיד הזה בעזרת השם יחבר לנו לדי זהב. אמרנו די זהב זה יד ויד, אז בואו נחבר את די זהב בעזרת השם ליד, ונראה מה זה היד שנשתלחה במקדשך, היד הזה ששלחה בבית המקדש והחריבה את בית המקדש,
בוא נראה מה הולך כאן בסייעתא דשמיא. את הרעיון שאני אומר עכשיו לקחתי משתי ספרים, האחד ספר שנקרא פרדס צדאי והשני אורי ואישי במאמרים על תשעה באב. בגמרא בכתובות בדף ה' אומרת הגמרא, דרש בר כפרה, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי שמיים וארץ. דאילו מעשי שמיים וארץ כתיב, אף ידי עשדה ארץ וימיני טיפחה שמיים. ואילו במעשה ידיהם של צדיקים כתיב, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. אומרת הגמרא, גדולים מעשה צדיקים בבניית המקדש יותר ממעשה שמיים וארץ. כי את הארץ הקדוש ברוך הוא עשה ביד שמאל, שנאמר כתוב בפסוק, אף ידי יסדה ארץ. ואת השמיים הוא ברא ביד ימין, שנאמר בפסוק, מימיני טיפחה שמיים. אבל המשכן נברא בשתי ידיים, המקדש נברא בשתי ידיים, שנאמר, מקדש השם, כוננו ידיך. עד כאן הדברים שמבוארים בדברי הגמרא. מה פירוש הגמרא הזאת? מה מונח כאן? בא מהר"ל שם בגור אריה, בפרשת ויצא, ומסביר את הדברים, נקרא חלק מהדברים בפנים וחלק נאמר בעל פה. אומרת התורה, יעקב אבינו הגיע להר מוריה, הקדוש ברוך הוא השקיע לוחמה שלא בעונתה, והוא נעצר שם בהר מוריה והתפלל, פלל תפילת ערבית. אחרי זה הוא מכין לו אבנים והולך לישון. וחזק כתוב במפורשים, שאדם הולך לישון בליל תשעה באב, יניח אבן, כך כתוב, מתחת לכרית שלו, יניח אבן, זכר לחלום הזה של סולם יעקב בתשעה באב, הראה לו בית מקדש בבניינו ובחורבנו, אז לקחת אבן ולשים אותה מתחת לראש, כך כתוב בכמה וכמה פוסקי ההלכה, צריך לדעת את זה, אבל לא אבן בגודל של חצץ, מדובר על אבן, חצץ זה לא בעיה, אתה יכול לשים שם חצי בלה, אני מדבר לקחת אבן שלא תישן בנוח, מדבר אבן שאיפה שתישן ידפק לך הראש, שתרגיש מה זה חורבן בית המקדש. שאלתי אחד אם הוא שם אבן, הוא הראה לי כזה אבן בגודל של גרגיר סומסום. אמרתי, יותר טוב לא שמת, אתה חושב, אתה עושה צחוק מההלכה, טוב. בכל אופן, יעקב חולם חלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. זה החלום הסולם. אומר רש"י בשם מדרש בראשית רבה, הסולם הזה עומד בבאר שבע, והאמצע של השיפוע מגיע כנגד בית המקדש. כך כתוב ברש"י בשם חז"ל, נחזור עוד פעם, רגלי הסולם בבאר שבע, הסוף שלו בשמיים, איפה האמצע? מול בית המקדש. שואל הרמב"ן, ומה טעם להיותנו כנגד בית אל, והאמצע אינו מורה על דבר יותר מכולו? מה אכפת לך איפה האמצע? בשפה שלנו, אתה נוסע לניו יורק, אתה ממריא בנתב"ג, חוזר איפה? בקנדי ארפורט. עברת את בלגרד, הוא אומר, עברת חצי דרך. מה אכפת לך חצי דרך עברת? מה, אתה יכול לרדת? לא, אז מה אכפת לך חצי דרך? אתה רוצה לדעת מתי אתה נוחת. תגיד לי איפה עלית, איפה אתה נוחת? מה אכפת לי חצי דרך? למה זה נפקמינה לי חצי דרך? אומר המן, תסביר לי, מה אכפת לך שהאמצע של השיפוע שלו? שואל המהר"ל בגור אריה, שם על המקום, וקשה, מהי קדושתו של אמצע הסולם שהבית המקדש מכוון כנגדו? בישלמה ראש הסולם או רגלי הסולם, אני מבין, שם עלית, שם ירדת, אני מבין, אמצע הסולם, מהי חשיבות איכה באמצע? שואל המהר"ל, תסביר לי מה יש באמצע. אני רוצה להסביר את הדברים, בוא בהתחלה נשתמש בשפה שלנו. ארץ נחשב דבר ארצי גשמי, שמיים נחשב דבר רוחני, רוחני, דברים עליונים. הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. בשביל מה הוא ברא את השמיים ואת הארץ? אומר רש"י בתחילת פרשת בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקרא ראשית. פירוש הדבר, מה הוא רוצה לומר כאן? שהתכלית של עם ישראל לקחת את מה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אמר החידושי ערים, השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני האדם, למה? להפוך את הארץ לשמיים. השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני האדם, למה? לרומם אותם לשמיים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל מה?
הוא ברא את השמיים ואת הארץ, שעם ישראל שנמצאים כאן ירוממו את הארץ לשמיים. איך אתה מרומם את זה? אם אתה עושה מעשים שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם ואתה מקדש את החומר, בזה אתה מרומם אותם למעלה. אם ככה רבותיי, אני רוצה ברשותכם תשימו לב, מה שנאמר עכשיו לא כתוב במהר"ל, אבל אני רוצה להסביר את זה בשפה שלנו. קו התחלה נקרא בשם קו אפס. שמעתם פעם המושג הזה, קו אפס? יש בבנייה, אתה שומע מה שנקרא, מתחילים מקו אפס. קו אפס זה התחלה. אנחנו ניקח את הדוגמה שהשמיים למקרה הזה נקרא 50. אני לוקח את זה רק כדוגמה. בסדר? למה 50? כי השמיים זה 50 שערי בינה. אז אם האדם נמצא כאן למטה ורוצה לעלות משהו ל-50, מה הוא צריך לעשות? לטפס בסולם, לקחת את האפס ולהתרומם ל-50. יפה מאוד. אם אפס זה באר שבע והשמיים זה 50, איפה נקודת האמצע? ב-25. מה יש ב-25? הר המוריה, בית המקדש. יוצא במשל שאמרנו כאן, אפס זה באר שבע ו-50 זה שמיים. אם נתרגם את זה לשפת הפסוקים, הארץ שנקרא ידי עשתה ארץ, זה נקודת האפס, נקודת החומר. וימיני טיפחה שמיים הזה, זה נקודת ה-50. רבותיי, אומר בעל הלשם, מה אתה עושה בהבאת קורבנות? לוקח את כל מה שיש בעולם האפס ומעביר אותו לעולם ה-50. איפה? אתה לוקח דומם, צומח, חי, מדבר ומעלה אותם לשער ה-50. איך? אם אני לוקח מלח שזה דומם ואני לוקח את עצים עצי המערכה שזה דומם, צומח, ואני לוקח את הבהמה שהיא חי, ואני לוקח את הכהן או את האדם שמביא את הקורבן שהוא מדבר, ואני מעלה את כולם עולה, אישה, ריח, ניחוח להשם, אז מה אני עושה? לוקח מאפס את מה? את הדומם, את הצומח, את החי והמדבר, ולאיפה אני מביא אותם? לשער ה-50. איך קוראים לאמצע של ה-50? הר המוריה. איך קוראים לו בשליבה? 25. אם 0 זה באר שבע ו-50 זה שמיים, אז מה נקודת האמצע? 25. אם השמאל זה קו ה-0 והימין זה קו ה-50, אז האמצע הוא נקודת ה-25. מאיפה אני יודע שלאמצע קוראים 25? כי בשעה שפעם ראשונה מוזכר בית המקדש בתורה, אומר אברהם אבינו, ואני והנער נלכה עד כה. למה הוא אמר עד כה ולא עד פה? כי הוא אמר שהוא הולך לבית המקדש. מה זה בית המקדש? בית המקדש זה הנקודה שנקראת 25 בסולם. אז ההתחלה שלו בקו 0, והסיום שלו בקו 50. איפה אתה לוקח? אתה הבן אדם לוקח את הדומם ואת הצומח ואת החי, מביא אותו לנקודה שנקראת 25, ושם הכהן לוקח אותו ושולח את הקורבן הזה לקו ה-50. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, בשעה שהקדוש ברוך הוא מצווה בפרשת נסו על הכהן הגדול לברך את עם ישראל באהבה, מה הוא אומר? כה תברכו את בני ישראל לאמור להם. מה כה? שואלים חז"ל, למה כה? למה לא ככה? אומרים חז"ל, כה, שלוש דעות במדרש חז"ל בראש יצרה בו מ"ג. חד אמר מהפסוק כה יזרעך, חד אמר ואני והנער נלכה עד כה, חד אמר כה תאמר לבית יעקב, לוקחים את הנקודה שנקראת כה ומרימים אותה לברכה. הכהנים נושאים את כפיהם ומברכים את עמו ישראל באהבה. איך הם עושים את זה? עם כפיים. כמה חלקים יש לנו בשתי האצבעות האלה? 28. למה? כי אנחנו מקפלים 4 אצבעות ל-3, יש לנו 12, מקבלים את האגודה ל-2, יש לנו 2, ביחד 14, עוד 14, והכהן מברך את שניהם ביחד. עם מה הוא מברך? עם 28. איך קוראים לשתי הידיים של 28? די זהב. די זהב, זה העניין של הכהנים בשתי ידיים באהבה. אומר הגאון מווילנה, די זהב הוא יסוד הכוח, יסוד הכוח הוא 28, ו-28 זה די זהב, שממנו הכוח לברך את עמו ישראל באהבה.
מאיפה אתה מקבל את הכוח הזה? מקוטב ערכו את בני ישראל. מה זה קוטב ערכו את בני ישראל? מה המקום של קוטב ערכו את בני ישראל? מאיפה זה מגיע? ואני והנער נשתחווה, נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. אז איך נקרא בית המקדש בשם? כה. איך קוראים לבן אדם שעובד בבית המקדש? כהן. למה קוראים לו כהן? כי הוא לוקח את ה-25 ומרומם אותו ל-50. אם הוא לוקח את ה-25 ומרומם אותו ל-50, לכן קוראים לו כהן. לוקח מכו נקודת ה-25 ומרומם אותה ל-50. אם ככה, כאשר נחרב בית המקדש, על מה מקונן הנביא ירמיהו ואומר? אי כו ישבה בדד העיר הבתי ים. מה זה אי כו? אי כו, איפה? ה-25, אותו בית המקדש שנקרא כו, איפה הוא נמצא? ולכן הנביא מקונן, איפה בית המקדש שיושב על הספרה 25? האשכנזים, בפיוטים שלהם, בפיוט שחיבר רבי לזר הקליר, בפיוט י' ג', כל הפיוט הזה סובב סביב המילה אי כו, כל הפיוט, פיוט י' ג', אי כו אומר קוראת לאב בפסח, אי כו גש כסה לעולה לרסותיך, אי כו הבטחת עקודים ונקודים במסועות, אי כו זם והרג מצרי, אי כו טוב כשולח גאול עבדיך, אי כו קריטות חדשות בריתות, אי כו משמע ומשה עלה, אי כו שיח 60 אותיות הקדומות, וכך הוא ממשיך הלאה פיוט שלם של רבי לזר הקליר סביב אי כו. מה זה אי כו? אומר הספר אורי ואישי, אי כו, איפה בית המקדש במספר 25? איפה 25? כי אם אתה לוקח את נקודת האמצע שהיא 25, כי ההתחלה שלו זה 0 והסיום שלו זה 50, האמצע שלו זה ב-25. אם ככה אומר לנו רבינו בחיי, שברכת כהנים היא באה בקוטב ערכו, כי חוץ מזה יש לכהנים עוד 24 מתנות כהונה. ברכת כהנים זו המטרה 25, לכן היא נקראת בשם כה. אם ככה בסייעתא דשמיא אפשר להתחיל לבאר את הדברים. אומרים לנו חז"ל, תדע לך, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם הזה במידה שנקראת יד ימין, איתה הוא ברא את השמיים. כשהוא ברא את הארץ, עם מה הוא ברא אותה? הוא ברא אותה במה? ביד שמאל. אומרת התורה, אף ידי יסדה ארץ וימיני טיפחה שמיים. את כל מערכת השמיים וכל צבאיה, את כל מה שיש בשמיים העליונים הוא עשה ביד ימין. את כל מערכת התחתונים, הארץ וכל צבאה, הוא עשה ביד שמאל. את בית המקדש מחברים בשתי ידיים. מקדש השם כוננו ידיך. למה בית המקדש מבוצע בשתי ידיים? רבותיי, איפה המרחק הכי גדול בגוף האדם? מה המרחק הכי גדול בגוף האדם, מן איבר לאיבר? כשאתה פותח את הידיים לשתי כיוונים, זה המרחק הכי גדול שיש באדם מצד לצד. אין מרחק יותר גדול. ולכן המרחק בין השמיים והארץ נקרא אצל האדם בשתי הידיים שלו. אז מה אנחנו עושים? התפקיד שלנו לחבר את הידיים ביחד. איפה אתה מחבר? אתה לוקח את יד שמאל של היד הזאת שעשתה ארץ, ואתה לוקח את יד ימין שאיתה עשתה שמיים, ואתה מחבר אותה לשניים. אם אתה מצליח לחבר אותה לשתיים, אתה מאחד אותה, קוראים לזה ידיד. ידיד פירוש הדבר, אחד שמחבר את השמיים ואת הארץ, לוקח את החלק הכי גשמי התחתון ומרומם אותו לשמיים הכי עליון, שם הוא נקודת החיבור של שניהם ביחד. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד, שאתה לוקח את הדבר הכי חומרי שישנו, זהב, כסף ונחושת. אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מקפתו ארגמן, אבל תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. לקחת את הדי זהב, לקחת את הזהב הזה, לקחת את הכסף הזה מנקודת האפס ולרומם אותה למקום של השראת השכינה, זה הדבר הכי גבוה שישנו בעולם. רבותיי, לפני שעם ישראל חטא בעגל, לפני הדי זהב,
כותב רבנו עובדיה ספורנו, בכל מקום שהיו מזכירים את שם השם, הוא היה מגיע, שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. לאחר חטא העגל אמר הקדוש ברוך הוא, אין יותר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. צריך לעשות מקום להשראת השכינה. איך עושים מקום להשראת השכינה? לוקחים את החומר, לוקחים את הזהב, וזהב הארץ היא טוב, לוקחים את הדבר הכי חומרי, זהב, ועושים ירושלים של זהב, הופכים את ירושלים לחתיכה של זהב, תוכו רצוף אהבה. אמר רבי עקיבא לאשתו, אל תדאגי, יבוא יום ואני אתן לך ירושלים של זהב. אומר הגאון מווילנה, זה פירוש הדבר, די זהב. מה זה די זהב? יד ויד. יד הוא החיבור של יד השנייה, לוקחים את הזהב שהוא יד, לוקחי את הדי שהוא יד ומחברים אותה ביחד, יד ימין ויד שמאל. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הגאון מווילנה, ידיד, פירוש הדבר, יד יד, חיבור של שני הידיים האלה ביחד. אם הדברים נכונים, נוכל להבין מה אומר המלבים. כותב המלבים בתהילים, מזמור קוף חבבית, על העיר ירושלים, אומר המלבים, ירושלים היא העיר שחוברה לה יחדיו. מה זה חוברה לה יחדיו? כאשר התחברו האיברים הפרטיים להיות גוף שלם, יחול בו רוח החיים ונפש המסכלת ונפש האלוקית, והיה בית השם הנמצא בה הוא הכלי המכין את הגבייה הכללית, הלכו לשכינה והנפש האלוקית בה. פירוש הדבר, שאתה לוקח חומר ואתה מרומם אותו למעלה, הרמת החומר למעלה, זה הנקודה שמרוממת את האדם לגבהים הנכונים. אם ככה בסייעתא דשמיא כותב לנו אלשיך, דע לך שזה לא רק בית מקדש ככה, בית מקדש זה בבואה לעניין האדם. כתוב בפסוק, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם. מה פירוש הדבר? בתוכו של כל אחד ואחד מעם ישראל. מה הוא צריך לעשות? צריך לשלוח, לחבר את שני הידיים האלה גם יחד. אם ככה רבותיי, אומר המדרש בשוחר טוב בתהילים, מזמור קוף למתת, כמו שהמקדש נברא בשני חלקים, אותו דבר גם האדם בנוי בשתי חלקים. איפה האדם בנוי בשתי חלקים? אומר המדרש, אחור וקדם צרתני ותשת עליי כפיך. אחור למעשה יום האחרון וקדם למעשה בראשית. פירוש, אומר היפה תואר, הנשמה שלו קודמת לכל מעשה בראשית. למה? כי הנשמה נבראה מתחת כיסא הכבוד, וכיסא הכבוד נברא לפני הכל. אחרון למעשה בראשית, האדם נברא אחרון. שאם אדם יתגאה, מה יאמרים לו? מה היו אומרים לו? יתוש קדמך, אתה אחרון למעשה בראשית. אז אם מבחינת הרוח, ימיני יסדה שמיים, זה הנשמה. ידי יסדה ארץ, זה הגוף. הגוף הוא מארץ, הנשמה היא. אז כמו שהמקדש, מקדש השם כוננו ידיך, גם האדם נברא בחיבור של שני הדברים האלה ביחד. איפה הוא נברא? יש לנו חלק רוחני, שזה ימיני יסדה שמיים, ויש לנו ארץ, וזה ידי יסדה ארץ. האדמה, אדם נברא מן האדמה, ושאדם נברא מן האדמה, עם הנשמה שנבראה מתחת כיסא הכבוד, זה חיבור של מה? זה חיבור של עליונים ביחד עם תחתונים להיות אחד. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר אורי ואישי, רש"י הקדוש בפרשת בראשית על בריאת האדם, הוא כותב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם מעליונים ותחתונים ביחד, כדי שלא תהיה קנאה במעשה בראשית. למה? ביום הראשון מה הוא עשה? שמיים וארץ, גם לשמיים וגם לארץ. ביום השני מה הוא עשה? רקיע לעליונים. ביום השלישי יבשה לתחתונים. ביום הרביעי מאורות לעליונים. בחמישי ישרצו המים לתחתונים. מה נשאר לך? ביום הראשון היה שמיים וארץ גם לעליונים גם לתחתונים. ביום השני היה לך רק עליונים. ביום השלישי היה לך רק תחתונים. ביום הרביעי היה לך רק עליונים. ביום החמישי היה לך רק תחתונים. מה תעשה עכשיו? אז יש לך ארבע שאו עליונים ותחתונים. ביום הראשון היה לך עליונים ותחתונים. מה אתה צריך לעשות עכשיו? לייצר אדם שמעורב גם הוא מעליונים ותחתונים. לקח הקדוש ברוך הוא אדם מן התחתונים, מן האדמה, והכניס לה נשמה מן העליונים. אומרים חז"ל, כמו שבית המקדש נברא עליונים ותחתונים, אותו דבר גם האדם נברא בצורה הזאת. אמר הגאון רבי מוישה שפירא, גם את האפר שהקדוש ברוך הוא ברא ממנו את האדם, האפר הזה גם הוא נלקח מן העליונים. למה?
כי כתוב בפסוק, ועד יעלה מן הארץ, וישקע את פני האדמה, אומר רשי, שהקדוש ברוך הוא כדי ללוש את האדם ולעשות ממנו עיסה, מה הוא עשה? הוריד גשם, ועל ידי הגשם הזה הוא עשה עיסה, וממנה הוא ברא את האדם. מאיפה מגיע הגשם? מן השמיים. אז לקח הקדוש ברוך הוא אפר מן התחתונים, ויראה בזה מים מן העליונים, ועשה מזה גוש אחד כדי שאדם יהיה מורכב, גם מן העליונים וגם מהתחתונים. אז מה תפקידו של האדם בעולם הזה? הוא נברא אדם מן האדמה, אומר השלה. אבל מה הוא צריך להיות? אדמה לעליון. הוא צריך להיות דמה לקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא, האדם נברא משני צדדים. הוא נברא מצד אחד, ידי עשתה ארץ, זה הגשמיות, וימיני טיפחה שמיים, זה רוחניות, וכך האדם מחבר את הכל. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל עכשיו להבין מי מקבל את התואר ידיד. את התואר הזה שנקרא ידיד, מקבלים בודדים. עם ישראל קיבלו את התואר הזה, אתם יודעים מתי? בשעה שעם ישראל עברו בים סוף. שם הם קיבלו את התואר הזה שנקרא ידיד. למה? בגלל ששם אמרו, מקדש השם כוננו ידיך. אנחנו מבטיחים לך הקדוש ברוך הוא שרק תביא אותנו ליבשה, אנחנו נבנה לך בית מקדש, זה כלי וענווהו. מה אומר התרגום על זה כלי וענווהו? אבנה לי בית מקדשה, אני אבנה לכם, אומר עם ישראל, נבנה לקדוש ברוך הוא בית מקדש. מה עושים בבית מקדש? מחברים יד ימין עם יד שמאל, לוקחים את החומר מנקודת האפס, מרוממים אותו ל-25, ומשם שולחים אותו לריח ניחוח להשם. אומרים חז"ל, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי הקדוש ברוך הוא. שמעשי הקדוש ברוך הוא מה הוא? הוא עשה ביד שמאל, הוא יסד ארץ, וביד ימין הוא יסד שמיים, וזה התפקיד שלנו לחבר את שניהם ביחד. זה התפקיד. רבותיי, מי קיבל את התואר הזה? וידידים עברו ים. מתי קיבלנו את התואר ידידים? שהבטחנו לקדוש ברוך הוא, זה כלי וענווהו, נבנה לך בית מקדש. מקדש השם כוננו ידיך, נקריב לך קורבנות ונביא את הקורבנות מ-0 עד ה-25, ושם הכהן ישלח אותו אל ה-50. אומר הקדוש ברוך הוא, כאן, וידידים עברו ים, ידידים העברת, אז עוד שיפחו אהובים, ונתנו ידידים זמירות ותשבחות, שם נעשו ידידים, שאתה ידיד של הקדוש ברוך הוא, שאתה מחבר את שתי הידיים. מי הראשון שנקרא בשם ידיד? אברהם אבינו נקרא בשם ידיד. למה אברהם נקרא בשם ידיד? א' כל כי הוא הנימול הראשון שהיה, אדם שנותן מבשרו לקדוש ברוך הוא, נקרא ידיד, ולכן אנחנו אומרים בברית מילה, אשר קידש ידיד מבטן, וחוק בשערו שם, וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, על כן בשכר זאת כל חי, צורנו וגאלנו צווה להציל ידידות שהרינו משחת. הידידות הזאת שאדם לוקח את הבשר שלו, הוא אומר ריבונו של עולם, ליבי ובשרי הרננו לכל חי, גם מהבשר שלי אני מוכן לתת לך. אבא שלי ירתן אותי בגיל 8 ימים לקורבן, ואני את הילדים שלי מסרתי לקורבן, והילדים שלי מסרו את הנכדים שלי לקורבן, הם לקחו את החלק של הבשר כאות ידידות ביני לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן בקריאת שם סוף שהבטיחו לקדוש ברוך הוא, נבנה בית מקדש, אז זאת שיפחו אהובים וידידים העברת, ונתנו ידידים סמירות ותשבחות. אברהם אבינו במלחמת ארבעת המלכים, שמלך סדום רוצה לתת לו מתנות, מה הוא אומר? הרימותי ידי אל השם כל עליון, קונה שמיים וארץ. אני מרים את הידיים, לא רוצה לקחת ממך חוט והצרוך נעל. מה אמר לו מלכי צדק מלך שלם? ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ, אומר שמה קליוקור, הקנה לקדוש ברוך הוא את הארץ. עד אז אף אחד לא ידע מהקדוש ברוך הוא, כולם ידעו שיש אחד בשמיים. הוא הביא אותו מארץ, הוא חיבר את שתי הידיים. הוא חיבר את שתי הידיים, איזה תואר הוא מקבל? מה לידידי בבייסי? מה מחפר פה ידיד? הוא ידיד של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בעל ספר חרדים רב לזר הזיקרי, חיבר את הפיוט המרגש כל כך. יש כאלה שאומרים אותו כל יום, יש כאלה שאומרים את זה בכניסת שבת, יש כאלה שאומרים את זה בסעודה שלישית. רבי לזר הזיקרי אומר, ידיד נפש, אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל השתחווה אל מול עדריך, יערב לו ידידותיך מנופש צוב וכל טעם. רבותיי, כל אחד שקורא את הפיוט של רב לזר הזיקרי שואל את עצמו שאלה, אם יש לך אב הרחמן, למה אתה צריך ידיד נפש?
אם יש לך אבא רחמן, אתה צריך גם ידיד נפש. ידיד נפש, אבא רחמן. בשביל מה? מספיק ידיד נפש. מספיק אבא רחמן. מה אתה צריך? ידיד נפש, אבא רחמן. רמותיי, אומר הספר פרדי סדאי, אבא רחמן יכול לתת גם שתי סתירות מצלצלות, והוא ימשיך להיות אבא רחמן. נכון או לא? אם אתה רואה את הבן שלך, מה עושה? אתה רואה את הבן שלך, אתה נכנס הביתה, והילד שלך בן שבע, לא עומד עם גפורים ליד הגז, ומדליק נשמה, אלו נשמתו של הארי הקדוש, מדליק לו נרות, בן פורת יוסף, ואפילו הביא כמה עיתונים מהפרסומות של החופש בבין הזמנים, וניסה לדעת עד איזה גובה הנשמה עולה מתוך הגז, בן פורת יוסף. מה אתה עושה כשאתה נכנס הביתה בתור אבא רחמן? מה אתה עושה? נותן לו שתי סתירות על שני צדדים, שיהיה לו בפרצוף הזכרה לאבא רחמן. אבא רחמן, עד שיעוף מהכיסא, ועוד פעם הוא לא יתקרב לגז. זה אבא רחמן, בטח אבא רחמן. אתה רואה את הבן שלך מגיע עם מסרגה של הגברת, ומכניס אותו לתקה לראות מה העומק של התקה. לדעת אם אולי צריך שם מצילים או משהו. אתה רואה אותו נכנס לשם עוד רגע אחד, פח! וכל החשמל נופל והבן שלך הופך להיות גוש פחם. אתה בא מאחורה, נותן לו אחד כזה, מה שנקרא ביום הכיפורים אחס ואחס. מהאחת הזה שומעים עד אחס ושבע אתה מכניס לו. רבותיי, איך זה מסתדר עם אבא רחמן? אבא רחמן נותן סתירות. אבא רחמן לא חייב לתכתיבים שלנו. אבא רחמן יכול לפי שיקול דעתו לתת שתי סתירות, והן חזקות מאוד, וזה לא מוריד בשנייה אחת ובמיל אחד את התואר שלו אבא רחמן. רבותיי, אבל הוא נותן סתירות. ידיד לא נותן סתירות. ידיד הטבה, אתה רק מתחבק איתו. מה נשמע אברהם, נכון? זה ידיד. נפלא ביותר. אז מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? אבא, אל תהיה רק רחמן. אני רוצה אותך גם ידיד נפש. אני רוצה שתהיה ידיד נפש שלי, אבא רחמן, אבל בלי מכות. תעשה טובה, רק נשיקות, בלי מכות. הולך, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל יש לי בקשה אחת. מה? יערב לו ידידותיך מנוף עצוב בכל טעם. בוא אבא לי. אתה אוהב אותי? אם אתה אוהב אותי, אתה עושה מה שאני אוהב, נכון? אתה לא עושה ההפך ממה שאני אוהב, נכון? בבקשה, רבותיי, בוא נראה דבר נפלא. אני אוהב שמתפללים. אני אוהב שלומדים. אני אוהב שאומרים תהילים. אני אוהב שעושים חסדים. זה אני אוהב. אומר לנו רבי אליעזר הזיקרי, בוא נבדוק. יערב לו ידידותיך מנוף עצוב בכל טעם? בוא ניקח דוגמה. הציבור הקדוש פה לא היה פעם, אבל סתם להביא דוגמה. הייתם פעם במסעדה? בטח לא. לא נראה לי שהייתם, אתם נראים לי אנשים, ברוך השם, זקים וטהורים, אבל קורה לפעמים, אדם צריך לעשות איזה פגישת עסקים, והוא לא מוכן לבוא לבני ברק. צריך לצאת, אומר אליו, הוא אומר, בבקשה, מסעדת, אני יודע איך קוראים לזה, איכשר בדת של עדה חרדית, חס וחלילה, איכשר גלת למהדרין. אתה מתיישב שם, נותנים לך מיד סידור, נכון? כזה מין... איך קוראים לזה? מניו, איך קוראים לזה בעברית? אני לא יודע. תפריט, או. נותנים לך תפריט ואתה מתחיל לקרוא 90%, אתה לא מבין מה כתוב שם בכלל. כל מיני מילים, ואתה שואל אם זה בעברית או בכלל, זה נראה לי ממגדל בבל, אתה לא מבין מה כתוב. ואתה אומר, תשמע, תעשה פשוט פורל עם צ'יפס. מה זה אני מבין, לא. דג אמנון על מצה של חס היבש ועם דובדבנים בתוך הפה פתוח. אתה לא מבין מה כתוב שם כל הזמן, עזוב. תביא פורל עם צ'יפסים לפפונדקים, כמה שנקרא קצר וקולע, פיין. יפה מאוד. כמה זמן לוקח מהרגע שאתה סוגר על זה עד שאתה מקבל את זה לצלחת? כמה זמן לוקח? לפחות רבע שעה עד שאתם מוציאים את הדג מהמקפיא, עד שמפשירים אותו במיקרוגל, עד ששמים אותו על העז, זה לוקח. צ'יפסים יש להם עוד משנה שעברה, זה לא בעיה, אבל דגים בדרך כלל מכינים על המקום, פיין. ראית מישהו במסעדה שם דופק רבע שעה, הוא לא מגיע, הוא דופק, לא אומר, הלו, מה זה פה? ראית פעם מישהו דופק? אף אחד לא דופק, למה? כולם יש סבלנות, אתה בא, אז למה לחזן אתה דופק? למה לחזן אתה דופק אם הוא לוקח לו 18 עוד דקה? לא הבנתי. מה קרה? את המניו, את התפריט, אתה קורא רבע שעה. אז למה לא תקרא את הקורבנות רבע שעה? למה לא תקרא? למה אתה לא קורא פסוקת דזמרה רבע שעה? למה? מה קרה?
אחרי זה 18, כך רבע שעה, למה לא? מה קרה? צריך לדפוק לו? מעולם לא ראיתי שמישהו דופק למלצר. הלו, כמה זמן לוקח הפורל הזה? הלכתם לתפוס אותו בדג על הדן? אומר, לא הלכנו לתפוס, אבל זה לוקח זמן, לא? חכה כמה דקות. רבותיי, ראיתם מישהו לא לוקח מנה אחרונה במפורט יוסף, אה? גלידה שמונה טעמים במפורט יוסף, שמונה טעמים וקצפת מלמעלה, נכון? עם זה, עם בננות מוקפצים, כל מיני דברים בסייעתא דשמיא יש למעלה. אני רואה אתם מזיזים את הלשון, מותר עדיין. טוב. רבותיי, מה זה כל המתמים האלה, אה? ראית מישהו שהולך משם בלי לקחת לנגב, ועם הכפית הוא לוקח את, את הגלידה ודופק עליה שמונה פעמים על הזכוכית, אולי נכנס משהו למטה, מתחת לזכוכית, הוא נכנס, הוא מערבב רבע שעה, למה? מנה אחרונה, אז למה אתה אוכל את המנה האחרונה שאתה נמצא ברחוב? גמרת תפילת עמידה, למה עלינו לשבח צריך להיות ליד האוטובוס? אתה רואה אותו פתאום משתחווה, אומר, הכל בסדר? הוא באמצע עלינו, למה לא תפילת הדרך? אביי ברוך השם, תפילת הדרך. אומר לנו רבי אליעזר הזיקרי, אתה רוצה להיות חבר שלי? ידיד נפש, יערב לו ידידותיך מנופת צוב וכל טעם, שהתפילה שלך תהיה יותר ערבה מהמסעדה הכי מתוקה שאתה מרגיש, שהתורה, שיעור תורה יהיה לך יותר מתוק מכל השינה שלך שאתה יושן. רבותיי, אחינו האשכנזים שרים, מה הם שרים? בכניסת שבת הם שרים בסעודה, מה? אה? מה ידידות מנוחתך עד שם? שרים, אני לא זמר כזה גדול. שרים את זה, יופי רבותיי. שבת היא ידידות עם הקדוש ברוך הוא. מה ידידות מנוחתך עד שם וסמלכו? רבותיי, בוא תשים על עצמך מול המראה, תסתכל על המראה, תגיד, אתה ידיד של הקדוש ברוך הוא? כמה מתוך ה-25 שעות? 25 שעות שבת, נכון? נכנסת מתי? 7:15, יוצאת ב-8:15. 25 שעות. כמה אתה נותן לקדוש ברוך הוא? תגיד כמה? כמה מי אתה נותן, אה? נטו. ודאי נטו. מה עכשיו, אתה ברוטו? ברוטו זה במשכורת רק. נטו, כמה אתה נותן לו, אה? שעה וחצי ערבית, נכון? עם מנחה קבלת שבת, שעתיים שחרית, 3:30, מנחה עוד חצי שעה, כמה גיגת כבר? 4. יפה מאוד. כמה שעות לימוד יש לכם? לפי השקט נראה אפשר ללכת. כמה יש לכם לימוד? כמה? דף היומי שעה? מה אתם לומדים עוד? מה? כמה יש לכם? שעתיים. כמה נתתם לו שבת? מתוך כל ה-25 שעות נתתם לו 6 שעות. כמה זה באחוזים? כמה זה? 20%. זה ככה ידיד שלי? ככה ידיד שלי? במה אתה ידיד שלי? תסביר לי מה? תסביר לי במה? מגיע שבת חורפית, מה אתה עושה בחורף? מכנסת השבת 4:30 יוצאת 6, מה אתה עושה בחורף? במפורט יוסף, אתה רואה אנשים יוצאים בבוקר, שבת בבוקר, 25, יש להם 15 שעות שינה במפורט יוסף. נכנסו למיטה ב-7, יצאו מהמיטה 8:15, אתה רואה אותם אפויים כמו בייגלה עם סומסום. במפורט יוסף יש להם שתי שקיות מתחת לעיניים, עם רזרבות לשינה עד סוף הקיץ, כאלה שלפוחיות של שינה. תגיד, בשביל זה באת לעולם, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לך שבת, מה ידידוס מנוחוסך, עד שבוס המלכו, בזה אתה ידיד שלו, במה? שאתה מבלה את היום שלך בשינה, זה ידידוס? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות חבר שלי, יערב לו ידידותיך מנופת צוב וכל טעם, שהטעם שלך בתורה, בתפילה, בשמירת מצוות, בעשיית חסד, יהיה יותר מתוק מכל צוב וטעם שבעולם. איזה טעם שאתה לא מעט, איזה תענוג. התענוג הזה יהיה כעין וכאפס לתענוג שיש לך בתפילה. הוא כעין וכאפס, זה תענוג שיש לך בשעה שאתה עוסק בתורה. אומר לנו הבעל שם כותוב, קבר רב חיים מוולוז'ין, בנפש החיים, כתוב במדרש, השם צילך על יד ימיניך. אומרים חז"ל, מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע. אתה מוציא לו מה? אתה מוציא לו שתי אצבעות, מוציא לו שתי אצבעות, אף הקדוש ברוך הוא כן. אתה מוציא לו ידידות אחת, הוא מחזיר לך ידידות. אתה מראה לו את הידידות שלך, אתה זוכה לידידות מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, מגיעים לשבת חזון. שבת חזון, כולנו יודעים, זו השבת שבה אנחנו השנה תשעה באב. אומר הנביא,
מי ביקש זאת מידכם? רמוס חצריי. למה רמוס? מי זה, מה זה הידיים? הידיים אמרנו זה חיבור של יד ימין עם יד שמאל, לקחת את החומר, לקחת את השעות הארוגות ולרומם אותם לשמיים. שמעתי דו שיח בין שני אנשים מבוגרים, אחד יושב קורא עיתון, שואל אותו השני, בשביל מה אתה קורא עיתון? אז הוא אומר, בשביל להעביר את הזמן. אמר לו הזקן השני, תעביר לי, אני חסר לי המון זמן. אתה לא צריך לקרוא עיתונים להעביר, תן לי את הזמן שלך, אני צריך את זה, אומר, יש לי עוד המון מה ללמוד. צריך, לא צריך לעבור את הזמן, השבת הזאת צריכה כל כולה להיות מוקדשת לקדוש ברוך הוא. בא שבת חזון, שבת תשעה באב, יערב לו ידידותיך רבותיי, יום ראשון, יום תענית. רוב האנשים שברוך השם קצת לא מרגישים טוב, הולכים לישון, תענית, אז בשעה 12 חוזרים מהקינות, הולכים לישון, עד מתי? מנחה, יושנים 4 שעות, ברוך השם, צריכים לישון, כואב הראש, הולכים לישון, בסדר גמור. רבותיי, בשביל מה לישון גם בשבת וגם ביום ראשון? אתה יכול לקבל פיצי לחץ, כמה אתה יכול לישון? כמה אתה יכול לישון? אתה בן כה יושן ביום ראשון, אין עבודה, אתה הולך ביום ראשון. גמרת קינות 11, 11 וחצי, הלכת לישון, מנחה ב-6, מה אתה עושה? הולך לישון. אז גם בשבת הוא יושן מ-12 עד 6, יום ראשון מ-12 עד 6, תגיד, מה זה? אתה רוצה שבת חזון, יבוא ידיד, בן ידיד, ויבנה ידיד לידיד, בחלקו של ידיד, והתכפרו בו ידידים. אבא לי, אתה רוצה להיות חבר שלי? ידיד נפש אב הרחמן, בוא תהיה חבר שלי, תחבר את שתי הידיים, קח את יד שמאל, שיהיה החומר, תרומם אותו לימין שהוא הרוח, תחבר את זה לבית המקדש. אם נעביר את החלק הגשמי לרוחני, נחבר את החלק הרוחני שלנו, את הגשמיות נרומם למעלה, כל שעה בלימוד תורה, כל שעה בתפילה, כל שעה בתהילים, כל שעה בחסד, שהקדוש ברוך הוא יראה שכך אנחנו עושים, ואנחנו מרוממים את הידיים שלנו מלמעלה לכיוון הקדוש ברוך הוא, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה עוד השעתה, שיבוא ידיד בן ידיד, ויבנה לידיד, ונזכה כולנו במהרה בימינו, בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן.